כבוד מעלת הרבנים הנכבדים, כל אחד ואחד כבודו ומעלתו, הגבאים היקרים, הצופים, המאזינים, קהל הקדוש ונכבד. הפרשה מתחילה, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים שדיבר השם לעשות אותם. לא בכל מקום כתוב שמשה רבינו הצליח את כל עדת בני ישראל. את כולם, קשה מאוד, עם ישראל זה לא כל כך קל, בפרט אלה שיצאו ממצרים. איך יכול להצליח משה רבינו להקים את כל עדת ישראל? ועוד משה ראשי אומר, ויקהל משה למחרת יום הכיפורים, כשירד מן ההר, והוא לשון הפעיל, שאינו אוסף אנשים בידיים, אלא הם נאספים על פי דיבורו. הפשט היא, כשהוא התחיל לדבר, כולם באו. אחד המפרשים אמר בצורה פשוטה, משה רבנו עלה לשמיים בזין לחודש סיוון וירד ביוד זין בתמוז, ראה שעשו את העגר, שבר את הלוחות, עלה ביוד חט, עלה ביוד חט תמוז, עמד, התפלל, התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר לה, כדי ברוך הוא, אתה מתפלל, אבל אלה שלמטה לא מועיל כלום, לא עושים כלום. ירד בערב חודש שלו, אמר לה, מה אתם שותקים? מה, אני למעלה עובד? אין, אמרתי, אין, תעבטה דלטטה. אמרו, טוב, בסדר, נגיד סליחות. אבל אז כיצאו ממצרים, כולם היו יוצאים ממצרים, כולם היו אומרים סליחות באלול כבר. אז אמרו, 40 יום סליחות, עד יום הכיפורים, מה סלחתי כדבריך? אז על כן אומר ראשי למחרת יום הכיפורים כשירד. בטבעיות, אדם כמשה רבנו, שנעדר 120 יום, חוץ מאשר יומיים שבאמצע, אז שואלים אותו, נו, מה היה עכשיו למעלה? מה ראית? אדם בא מהונולולו, בא מאפריקה, בא מ... מה ראית? מה השתקעת? מה ככה? אז הוא אומר, כן, אני ראיתי שם. מה אומר להם? אלה הדברים שצבע השם לעשות, ששת ימים תעשה מלאכה, יום השביעי תשבות. זה ראית? זה החדשות בשמיים? זה הכל? אמר, כן. כן, אני אגיד לכם. אני התייבתי בשמיים, ואני שומע רעש, מה זה פה? אומרים לי, זה גיהינם פה. צועקים, וואי, וואי, צועקים, כולם צועקים. טוב, הלכתי יותר רחוק, אני שומע שקט, גן עדן, הכל בסדר גמור. טוב, אני הולך עוד רחוק, עוד פעם צעקות. מה קרה? גיהינם. בסדר. אני עברה ביום שבת, ואני במקום ששמעתי צעקות, צעקות, וואי וואי, שקט. מקום השני שצעקות, צעקות, ממשיכים לצעוק. מה קרה? או שקט, או שביתה, הכל לא צועקים. או, מה זה פה? אמרו לי ככה, אתה לא למדת זוהר? אתה לא למדת מה שכתוב בישעיה? ישב לא תכווה? מי שמחלל, אוכל טרף, נברות וטרפות, לא מתפלל, לא מגיע תפילין. אבל בשמיים, ביום שבת, אין גיהינם. אין. אבל מי שחלל שבת, אז יש גיהינם של שבת. זה אותו עדיין נשאר בגיהינם. ישם לא תכבה. אז אומרים, זה שראיתי בשמיים. אתם יודעים כמה שמכבדים את השבת בשמיים, כמה זה חשוב בשמיים, שבת? לכן אמר להם, תחלם, אמר להם, ששת אין תיעשה מרחב יום שביעי, כבר תחיל לדבר איתם על הלכות שבת. כתוב בירקות שמעוני, ואורחים הקדוש הביא את זה על המקום כאן.
אמר, ויקהל משה את כל עדת בני ישראל, אמר שמצווה וחובה על הרב לאסוף את האנשים ביום שבת וללמד אותם הלכות שבת. זה מצווה וחובה. איך אמר פעם אחד הרבנים, כתוב 30 יום לפני פסח צריכים ללמוד הלכות פסח. אז אם ככה המצב, גם 30 יום לפני שבת צריך ללמוד הלכות שבת. הטוב, לא 30 יום, נגיד שבוע. מי יום ראשון עד יום שישי תלמד הלכות שבת. אז כל הזמן תלמד הלכות שבת? מתי תלמד הלכות? תדעת ידיים, הלכות, שאר הלכות. אם אתה תתמיד ללמוד הלכות שבת, אז המלאך שיברא מהמצווה הזאת שלמדת הלכות שבת, הוא יגן עליך, הוא ישמור עליך. זו חשיבות שבדבר. אנחנו נמשיך בפרשה. כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. אומר בעל גאון עזר תפותל, בעל בן איש חי, ידוע שהעולם הוא כדור, או ביצה, זה לא משנה, העיקר לא ישר. יש מקום שבת, אצל מתחיל שבת למשל, באמריקה עדיין חול. מוצאי שבת זה ההפך. אז כל מקום ומקום בכל מושבותיכם, כל מקום ומקום, לפי המושב שהוא נמצא, שם מסתכלים מתי הדביחה, מתי השקיעה, ושם שומרים את השבת. זה הפשט. דבר נוסף, מה שכתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, כאילו בבדים בבאר שבע, היה לנו המחוז של באר שבע בזמנו היה קוראים לזה אסקסטינה, קריית מלאכים עד אילת. היינו בדין יחידי לכל האזור כולו. אז היו באים כל מיני סוגים של אנשים למשפטים, לבתי הדין, סוגים של אנשים. והיינו רואים, באים אנשים מכובדים עם כמה עורכי דינים. באים אנשים מסכנים, עבודת דחק עובדים. אליהם היה אחד מסכן עובד עבודת דחק והיה מבקש מאשתו שתקנה לו בקבוק ערק. באמת לא, בקבוק ערק זה עולה סכום כזה, זה אין איך, אל ילדים אין מה לאכול. אז אותו, מה אפשר לעשות? זה היה מצב קשה. אמרתי לו, איזה בקבוק ערק יש לך קונה לך? אמר לי את השמות, אמרתי, יש לך לא יודעת לקלוט, אני אביא לך מחר בקבוק ערק טוב. הלכתי, קניתי בקבוק לבן, ערק לבן, ופלפל חריף לבן קניתי, שמתי לו רבים. אמרתי, זה חרטו, זה נזכה שאתה כוסיר, כבר נשרף לו, אבל די, זרק את הבקבוק, ולא עוד לשתות. מה קרה? ביום הייתי אומר לפקיד, מה קרה? ביום ראשון פותחים הרבה תיקים. מה קרה? אמרתי, ביום שבת אין מה לעשות, בעל ואשתו מתקוטטים. מתקוטטים, דופחים תיק. אמרתי, כל תיק שנפתח ביום ראשון, תפתח אותו לארבע חודשים. ככה, שישבו בעד בידיים בשקל. אז בא הפסוק ואומר, לא תבערו אש ביום שבת, אדם לא הולך לפלל, לא לומד תורה, לא מקיים מצוות. מה עושה? מראה ותקוטט עם אשתו. אין מה לעשות. תזהרו, גם זה לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. עוד המשך בפרשה. שמן למאור, אומרים חז"ל, שמן שמדליקים בבית המקדש או במשכן, היה לוקח מהעץ של הזית גרגיר אחד, ייתן לו מכה, טיפת שמן שיוצאת, זה בשביל להדלקה. השאר לאוכל. היום זה הפוך. היום לאוכל לוקחים שמן הכי טוב, הכי משובח. לאור לוקחים שמן למאור, לוקחים שמן פשוט. כאן היה בצורה הפוכה. מאיפה יש להם במדבר שמן זית זך? איפה בא להם?
שמי, זוי, זך, קצית למעות. במדבר, איפה יש? מי שלמה במשכן, עשי שיטים עומדי, יעקב אבין לכין להם. אבל שמי, איפה יש להם שמי למעות? אומר תרגום יונתן בן עוזאל, היו העננים הולכים לנהר פישון, ושם מביאים אבנים, אבנים יקרות. והנשיאים הביאו, זה לא הנשיאים, העננים הביאו וזרקו את זה על יד הנשיאים. והנשיאים רק שמשים, לא הרימו את זה מהרצפה, והביאו את זה הלאה. אחר כך, תייבין ענניה, ואזין לעדן, ונסבי מתנן בוסמה בחירה. ומשחד לזאתה. היו עולים לשמיים ומביאים לה. אז אני כרגע לא שואל השאלה אם שמן זית זך כזה כשר למאור בבית המקדש, כשר או לא כשר, כי כבר דנו בזה בזמן בנס חנוכה. בנס חנוכה, הכתרה אמרה שמן זית זך, פתאום נהיה לך נס הדליק 8 ימים, מה זה עזר? משהו, זה לא נס, זה לא שמן. אז יש אמרן בתוסף אמר, קצת שמן, והנס היה שקצת שמן של סנטימטר אחד הספיק להעיר כל הלילה כולה. יש מי שאומר, לא, כל אחד אומר פירוש אחר בנס חנוכה. היה חז"ל אומרים על דבורה אשת לפידות. אז היא הייתה שופטה את ישראל תחת תומר. עץ תמרים, לא עץ אגוזים, לא עץ תאנה שעושה צל, אלא עץ תומר שהענפים למעלה ולמטה שמש, בעד שלא יהיה ייחוד. היו באים ואומר שם, אני אישה, אני לא יכולה לדון. אם אתם מקבלים אותי, אני מוכנה. אדם שמקבל, כל מי שנאמר עליי אבא, נאמר, אני מוכנה. אם אתם לא מוכנים, אני לא... הייתה... אז כתוב עליה אשת לפידו, מה זכתה? שהייתה פותרת פתילים לבית המקדש. שעשה פתילים בבית המקדש, זה חוכמה, זה גבה, מה הבעיה? ואז ככה אשת לפידו עשה פתילים. תגידו, אתה מלמד את תורה, אתה ככה, אתה ככה. אלא ידוע שקיץ וחורף, אתה ברתם. הקיץ, הלילה הוא קטן, קצר, והיום ארוך, והחורף זה הפוך. הלילה הוא ארוך, והיום הוא קצר. אז צריכים להדליק את המנורה מערב עד בוקר. הייתה כל כך חכמה, מתחילה נגיד דוגמה בתשרי, אז לוקחת פתילות עובי מסוים. אחרי זה שנייה, הלילה עוד יותר ארוך, אז עושה פתילה יותר דקה. אבל כל כך חכמה, דקה קצת, שלמחרתה בדיוק לכבה בבוקר, שהכהן לא צריך לכבות. אחרי זה עוד יותר דקה ועוד יותר דקה. כשמגיע לקיץ, אתה עוד יותר עבב, עוד יותר עבב, כל כך חכמה גדולה איך לעשות את הפתילות. כן, הגבירו אותה אשת לפידות בחכמה שלה. אז כל הדברים האלה באו מהשמיים, נדעו מהשמיים. ואיך אומר, תרגום מתם עוזאל, ומזה בא להם כל הדברים לכולם. טוב, אז ברור הוא, שזה אין הוכחה מזה ללמוד לשאר הדברים, זה הוראת שעה הייתה. זה כמו למשל, לפי החשבון ששנה שנייה שעם ישראל יצא ממצרים, היה פסח כמו השנה, ערב פסח עד השבת. באים בתהליל הזקן, ומתחילים לשאול שאלות, לא יודעים, מקריבו, לא יקריבו, מה היה, לא היה כתוב, מה אתה שואל שאלות? זה אין הוכחה, במדבר זה שנה, זה הוראת שעה הייתה. פה, שבית המקדש, מחזיקים הוכחה. התשובה, הלל אמר להם, מביא להם את ההוכחה במעודו. דבר נוסף בפרשה, אז יש אל האורחים הקדוש, כתוב, והמלאכה הייתה בים לכל המלאכה לעשות אותה ויותר. ואמרו אז
בתלאב או לאב, מרבים העם מהווי. מרבים, תיקח. מה תפסיקו? מה אתם מסיקים? תיקח, תשים במחסן, באוצר. שיהיה לך רזרבה, מה קרה? ועוד, אם המלכה הייתה דיים, לכל המלכה ויותר, אם דיים, לא ויותר. אם ויותר, לא דיים. אומר הרחים הקדוש, ואולי ישמענו הכתוב חיבת בני ישראל בעיני המקום, כי לצד שהביאו ישראל יותר משיעור הצריך, חס הקדוש ברוך הוא לכבוד אותו האיש שטרח להביא לבית המקדש, זה שיעור הכתוב. והמלאכה אשר ציווה השם לעשות במשכן הספיקה להכניס בתוכה את כל המלאכה שעשו בני ישראל. את ההותר נכנס לתוך המעט. כדי שכמה השם רוצה לכבד את עם ישראל שיהיו במדבר. חז"ל אומרים שמשה רבנו הקדים את מלאכת אזהרה לפני המשכן, עניין שבת, בכדי שלא יגידו שגם בשבת אנחנו נבנה את המשכן, נכין את המשכן. מה היה פתאום יעלה על דעתם שגם בשבת? הם יגידו ככה, הכהן ביום שבת בבית המקדש במשכן מדליק את המנורה, מדליק את את המזבח, עצים, עובד ומדליק. אז אם לא מותר בשבת לעשות את זה, אז גם לנו מותר לעשות את המשכן ביום שבת, ולא אסור. דבר שני, ישראל רצו להזדרז לעשות את המשכן בכדי שהשכינה תרד. אז אמרו, נעבוד מהר מהר בכדי שתרד השכינה. לא, אתם שבת לא תעשו את הדבר הזה, תיזהרו מהדבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני, אומר הרחם הקדוש, כתוב, ששת ימים תעשה מלאכה. תעשה מלאכה, מה זה תעשה מלאכה? אז אומר, תעשה זה תעשה מאליה. מה זה תעשה מאליה? אם זוכרים, היה פעם מפעל בבית שמש, היו לוקחים אפר, קולים אותו ועושים אותו מלט. זה עשר גדול, לא? מאפר, אפרות זהב, לא. היה בירוחם, לוקחים חול, מרתחים את החול, זורקים את החול, יצא זכוכית. אבל מה קרה? זה הפסיד, זה הפסיד. עד כדי כך שאמרו, אנחנו בשבת חייבים לעבוד בירוחם, מדוע שיוכלו לסגור את המפעל בשבת, אז הצינורות שעוברים שם הזוכית יסתמו. מה יצא בסוף? הפסיד, זה הפסיד, זה הפסיד. אתה עובד בשבת? אתה חושב שתרוויח בשבת? זה לא שווה שום דבר. שבת, אתה לא תעבוד ביום שבת, אז המלאכה תעשה מאליה. המלאכה תהיה בקלות, השם יעזור לך במשך ששת הימים, שיהיה הכל בקלות. אני פעם שאלתי נהג מונית בשבת, אומר לו, בשבת אנחנו, זו עבודה שלנו. אין אוטובוסים? אמרתי, באשתך, בילדים? הוא אומר, אני לוקח אותה גם כן לטייל איתי במונית. בשבת, קידוש, זה. כמה אתה מרוויח? אני מרוויח הרבה. אמרתי לו, אני לא מאמין. לא מאמין, כתוב בא שבת ברכה, אין שבת, אין ברכה. שאלתי את אשתו, אומר, איך אני טוב לנו לקחת הלוואות מהבנקים, אנחנו חייבים הרבה כסף. אמרת, אתה שומע, אתה רואה? לא תעבוד בשבת, יהיה לך רווח. תרוויח הכסף, יותר ויותר. אל תחשוב, אם תעבוד, יהיה לך עוד. היה עליו השלום, חכם מנשה שלו, היה אומר, שפעם אחת איזה איש כפי, נביא שקי תבואה, הוא רוצה למכור. אז רוצה למכור אחד-אחד. מה אחד אמר לו? בשביל מה לך למכור אחד-אחד? ואני אקנה לך את הכל בבת אחת.
משלם לך. מה, אתה חמוד, מקור שק ועוד שק ועוד שק ועוד שק. אמר לו, בסדר. אמר לו, טוב, אמר לו, קח נייר. הסוחר אומר לכפרי, ותרשום כמה שקים אני מעביר. אמר, אני לא יודע לכתוב. היום יאמר, קח משב. אמר, לא יודע לכתוב. אמרתי לך שנעשה. אמר, תשמע, אני אגיד לך מה לעשות. אני אלך לקנה עכשיו חבילת לטופי. כל שק שאני אקח ממך, אני אזרוק טופי לתוך הפחד שני. אחר כך נספור כמה טופי היה, וקבל. אומר, זה רעיון טוב. אז ככה עשה. ופתאום, הכפרי הזה, תביא לו לאכול טופי אחד. אז הוא חיכה רגע שהסוחר לא רואה אותו, לקח טופי, תחיל לאכול. אמר, חמור, אתה אוכל טופי, אתה מרגיש שק שלם. עשה עצמו אותו אדם, רגע, מה התחיל לדבר על מישהו, תוכל עוד טובי. עוד. אדם חושב שיעבוד בשבת ירוויח, אוכל טובי, ומפסיד עוד יותר ויותר. זה חמור מאוד הדבר הזה. היה כתוב בפרקי אבות, ומחשב שכר מצווה כנגד זדה, שכר עבירה כנגד, שכר עבירה, שכר מצווה, היה פעם, לא יודע מה עד עכשיו, במחליודה, בקצה השוק, היה בפינה חנות של פלאפל. אחר כך, בצד השני, עוד הפעם חנות פלאפל. היה אחד, ומולו היה אחד מוכר גרענים. אז יום אחד, היה חולה באולקוס. שאסור לאכול חריף, אסור לאכול מטוגן. אמר, הריח, ריח פלאפל חריף. אמר לו למוכר, תן לי פלאפל אחד. מה אני אומר פלאפל אחד? אין לך מנה פלאפל. מה זה פלאפל אחד? אומר לו, פלאפל אחד, השלם לך המחיר של השלם. טוב, שם לו פלאפל, שם לו מעט השחוד. דרך לכל ואחר. טוב, הלך לחנות שנייה, גם כן, עד הבא, הלך, קרה עוד אחד. עשה עוד שתי פסיעות, נפל על הרצפה. והחנות עם מימוש ומחיר גרענים, הטלפון מזמין לאמבולה, והוא לקחו אותי לבית חולים, שבוע, שבועיים, עד שעברי. שכר עבירה, כנגד הפסדה. היה לך הנאה מהפלאפל שאכלת, תראה את ההפסד, כמה שיצא מזה הפסד. היה דודי על השלום, ראש שבט והתוסף הגאון הרב רבי יהודה צדקה, היה, בא אומר, היה מישהו שאל אותו, אני לא מבין. אדם, אז בשבת, אז בשגגה, עשה איזה עבירה. למה חייב להביא קורבן? שגג, מה הוא השם? שגגה. אבל תראה, גם בשגגה, זה גם כן עבור, לא נכנסו בשכל. אז יום אחד, היה יום גשום, מעונן. אדם הזה חזר בערב להגיע לבית והגיע למקום, לא שם לב, יש שם איזה מדרגה, לא שם לב שיש שם מדרגה, חושך, נפל, נשבר לו הרגל, לקחו אותו לבית חולים, קשרו לו בגבל, קנו לו את הרגל בתקרה. הלך על השלום בלי הרב צדקה לבקר אותו, מה שלך, כזה ככה, אבל מתי נפלתי? אני נפלתי בליזין ובשוגג. מה, תראי מה, בשוגג נפלתי. אמר לו, אבל נשמע לך הרגל, אה? אז בשוגג נשמע לך הרגל. אתה יודע, למה תחילה בקורבן? אבי מלך אומר, צדיקו. הוא אומר על עצמו, איך השם מעניש אותו? יעני, הוא צדיק, אין לו צדיק. אמר לו, משמוש דם יש פה. הגמרא אומרת שחסידים ראשונים היו שוהים שעה אחת לפני התפילה ושעה אחת מתפללים ושעה אחת אחרי התפילה, לא שעה כלשהי, שעה שלמה. עד כדי הגמרא שואלת, אם ככה שחריג מחב עביד 9 שעות, מה יהיה עם פרנסה, מה יהיה עם לימוד התורה? אז הגמרא אומרת, מתוך שהם חסידים,
אז אתה, תורתם משתמרת ומלאכתם מתברכת. שימו לב, התורה שלמדו לא שוכחים, אבל בעבודה היה ברכה. בתורה אין ברכה. מה זה אין ברכה? אם אדם לא למד מסכת שבת, הוא לא יכול לדעת הלכות שבת. לא למד הלכות דרת הדיים, לא יודע מה זה הלכות דרת הדיים. אם ילמד שלא ישכח, היא משתמרת. אבל בעבודה, ברכה. אדם יעשה משהו וירוויח, יעלה למעלה. יהיה לו ברכה. פרנסה בשפע. אבל יש אנשים שהם, איך כתוב, מסתכלים על צרור הנקוב, על חורש להם בכיס. כמה שעובדים, כמה שמרוויחים, כמה שזה, סוף החודש, תמיד רק. תמיד היה סדר. אני הייתי בשירה, היינו מקבלים משכורת. היה אחד, דיין בדין הגדול, היה כל סוף חודש בקש ממני הלוואה. הייתי נתן לו. אחר כך אני הייתי דיין, לא בדין הגדול, קיבלתי משכורת, מה שהייתי מרוויח כל השנה כולה בחודש אחד קיבלתי. אז אמרתי לדיין, תגיד לי, מה כתב? אני כל כך שיש הרבה כסף, לא יודע מה לחזות בו, אמרתי לו. מה אתה חסר לך כסף כל הזמן? אמרת לו, אתה לא יודע לעשות חשבונות, לא יודע להסתדר בזה שלך, וככה זה היה. היה לי אחד שזה גר בידי הכפיים, כל ערב ראש השנה היה בא אליי לבקש הלוואה. יום אחד נתתי לו, ערב השנה. ערב השנה שני, גלתי נתתי לו, הוא היה אדם עשיר. ערב השנה שלישי, אמרתי לו, חכם, מה קרה לך? מה יש לך? טוב, אמרתי, אולי שנה שעברה, כל הכסף בזבזת על ההוצאות, היה חסר לך כמה פרוטות, אבל עכשיו מה קרה לך שנה אחר שנה? אמרתי, תראה, אני עשיר, אין לי לב נשבר. כשאני בא בראש שנה, ראש העולם, תן לי כסף, אני חייב כסף לעבר אליהו, להביא תלמנו כסף, אחד להחזיר לו, זה מה אתה מרמת הקדוש ברוך הוא? וככה אני שובר את הלב שלי, ועשה לי להתפלל לקדוש ברוך הוא. ידע לו האדם, התפילה שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, זה חסד שהשם עשה עמנו. חסד הוא שיש דבר שאנחנו יכולים להתפלל ואני תפילה ואיך אנחנו מתפללים בלשון נוחה, ברוך אתה השם לא נכון לנסתר לא כמו מלאכים כבודו בעלי עולם שאתם שואלים מתבקשים רשום מזה לזה אנחנו מדברים יש לנו כל כך זכות להתפלל את התפילה הזאת דבר חשוב מאוד בעוד דבר כשהתורה כותבת שבת כתוב ביום שביעי יהיה לכם שימו לב קודש שבת שבתון להשם יש שבת שבתון יש יום טוב נקרא שבת גם כן אבל לא שבתון הם מדקים ועושים אוכל עושים כל מלאכה שיתר לך גוף אוכלים שבת זה שבת שבתון אבל להשם אל תאמר, אני עכשיו שבת אני נח, אך יופי אני נח, לא, תגיד אני נח כשהשם ציווה. השם אמר לנוח בשבת, אז אני נח בשבת. אתה אוכל בשבת, אתה אומר אוכל חמין, אוכל מאכל אחר, ברוך טעים מאוד אוכל. תגיד, אני אוכל לכבוד שבת קודש. לכבוד שבת קודש, האמירה הזאת היא חשובה מאוד. לכן כתוב שבת שבתון להשם שיהיה כל אישי מחול כותב לך ושכנת כתוב בקושי התירו לומר שאלת שלום בשבת למה? אדם רואה את חברו אומר לו שלום, מה קמך? ברוך השם, נוח אתה מרגיש ברוך השם, עבודה ככה, מס הכנסה, מס ערך מוסף, מתחיל לדבר. אז אמרו, רגע, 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 עכשיו תגיד שבת שלום. תתחיל להגיד שבת שלום. אז זה דברתי דברים אחרים. זה דבר אחד. דבר שני, בחול, אם אדם אוכל,
אם ברווקת המזון לא מוציא, אומר דברת הרע על שולחן, בסדר. אם לא, כאילו אכלנו זבחים מתים. ושבת, הגוף של האדם נהנה. אתה אוכל בשבת, לכל שבת, אז הוא נהנה. אז השבת עושה שלום בין הגוף לנשמה. הנשמה רוצה ללמוד, אתה לומד תורה. וכתוב בכף החיים, שבעלי בתים, אסור להם לישון בשבת רק חצי שעה. ורבנים יכולים לישון שעתיים. היום זה הפוך, הרבנים מסכנים, הולכים לפה, הולכים לפה, לא יכולים. אומר למה? אבל אמרתי, כל השבוע לא למדתם, בשבת, זה הזמן. לא נתנו שבתות לימים טובים, רק בשביל ללמוד בהם דברי תורה. הגמרא אומרת על הפסוק, לא תבערו אש בכל מושבותיכם, ללב יצתה, לחלק יצתה. התורה, כולם רמזים רמזים, אנחנו לא יכולים לרדת בסוף דעתה. אבל כל פעם שמתגלה משהו, מתחילים להבין עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. להבעיר אש פרושת הדבר, יש לך אש, אתה מעביר מכאן לכאן. היו אומרים פעם, כן, לקחת אבן, ולקחת אבן, ולקחת קש, ולתת מכה מקש מאבן על אבן, עד שיתה ניצות ויתה לך אש, זה אסור בשבת. אבל להדליק חשמל זה כלום. לכן התורה ללב יצתה, לחלק יצתה, לא תבערו אש, כל סוג הבערת של אש היא אסורה. עד כדי כך, שאלו פעם את הרב פלאצ'י, אדם יש לו נייר דק, לקח מגדלת, שם אותה על עין השמש, ומכה עין השמש על הנייר, והנייר נשרף, יוצא אש. שאלו אותו, בדבר שרבנו זה לא היה דבר כזה, אז יש חיוב, אז יש איסור בדבר הזה, אומר, התוצאה היא העיקר, לא כיצד, אלא התוצאה, איך נכון, אז היו צריכים עקות אבן באבן, היום גפרו אותה משרשב, יוצא לך האש הדבר הזה כל יום. הגמרא אומרת שהיו אנשים, כל ערב שבת מתקודדים. הלכו סיפורי רבי מאיר, אמר רבי מאיר בענס, עשה הפרדה. שבועיים ככה להפרדה, ואז נשאר בדבר הזה. היה מספר עליו השלום, חכם ראשי שלו, היה אדם שהייתה אישה קשה. ואומר, כמה תעשי סולת? זאת אומרת, סולת תעשי כמה. אומר, חמות, אפונה, כמו אשתו של בחייה. אז אמר לו אחד, שמע, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, תיזהר. תיזהר. אז זה שמו אברהם. היה יוצא מהבית כנסת, היה אומר, וואלה כאברהם, אתה הולך לבית, אתה אומר לי, אישה שבת שלום, אומר לך, אין שלום הרשעים. אומרת, גברת, הכנת את הכוס קידוש, לך, אתה תעשי קידוש. טוב, אתה אומר, איפה הכוס למעלה, תקח אותו, איפה היה עם מקום אחר? וואלה כאברהם, לא תבערו אש בכל מושבות אחר, תזכור לא תבערו אש, לא תתקודד. תתכונן, שתשים לך צלחת סלט, באמצע הסלט יהיה חול. אז אוכל סלט, אין בו חול, מראה יופי, אין בו חול. תאר לך, תשים לך בשר לא מאושר, קצת שפחה על המעצמאים, שצריך לשבור שיניים בכדי לרעוש. אוכל, טעים, ברוך השם. תמיד לראות את הדבר, הדבר הזה. העיקר הוא לא לרעוש. הלא תבערו אש, זה דבר חמור מאוד הדבר הזה כולו. כשאדם יושב ולומד תורה ביום חול, יש לו שכר. אדם לומד תורה בשבת, השכר שלו, מקום אחד כתוב פי 40 מיום חול, מקום אחד כתוב פי 400 מיום חול. כמה שחשיבות היא של לימוד התורה בשבת. אומר כף החיים, וטוב לאדם
יחדש חדושים בקבלה. טוב, מי כולם קבלה? אנחנו אומרים אחרת. טוב לאדם, ללמוד פרשה ראשי, יחדש חדושים בראשי. כל אדם, כל שנה ושנה, אדם נקרא ראשי, יראה ראשי, חידוש אומר. יש בפרשה כל פעם ראשי יש לו חידושים. מחדש חידושים. אם לא, פעם נקרא ראשי, פעם נקרא אבן עזרא, פעם נקרא ציפורנו, פעם נקרא רשבם, פעם נקרא אורחיים, אז יהיה לו המשכיות. היה על הבסונום בבסלי כל ערב שבת. היה לפני חצות הולך למקווה, גומר את המקווה, מגיע קרוב לחצות, יושב במדרגות של הבית שלו, היה קורא אורחיים הקדוש, לא נכנס להתפלל מנחה וערבית בליל שבת עד שגומר אורחיים. הרי אמר חכמה להיות בפנים ולהגיד בואי קלה, בואי קלה. זה חכמה? זה ברחוב במדרגות, תגיד בואי קלה, תנסי. חכמה להיות בפנים ולהגיד בואי קלה, בואי קלה. יש בצפות ובפסחים דבר מאוד מעניין. הגמרא אומרת שכל מלאכה שהייתה במשכן זה אסורה בשבת. והיה טל מלאכות במשכן. אומרים הצפות, אני פעם אחת אמרתי למישהו שזה, ואמר לי, זה דרשה ספרדית. עכשיו אני מקדים, אומרים הצפות, שזה גדולי דרשה ספרדית. אומרים הצפות, למה השם נתן לנו טל מלאכות, אבות מלאכות, למה? אומרים הצפות ככה, מיד בצאתם ארץ מצרים, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, והוציאך את העם תעבון את האלוקים על ההר הזה. וגם כתוב, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. ולכן כתוב, זכור את יום השבת לקדשו, זכירה, זכירה, נאמר, עובדים מצאת מצרים. מה זה יצאת מצרים? פסח, יצאת מצרים בוודאי. סוכות, יצאת מצרים, אשר עשה לנו סוכה. שבועות זה היה אחרי, יצאת מצרים, כיוון למתן תורה. אבל שבת זה מה שייך לצאת מצרים. שבת על בריאת העולם. מה זה שייך לצאת מצרים? אז אומרים הצפות, ואנחנו אומרים בקידוש, זכר לצאת מצרים. ואם אדם לא אמר, זכר לצאת מצרים, הגמרא אומרת, לא יצא את זה חובה. על מנת כן יוצא את זה לצאת מצרים, בכדי להפתעתי אותך מטל מלאכות במצרים, איך כתוב? כתוב, פרך באטבש פה זה וו רש גימל וחב זה למד וו גימל למד כמה זה? 39 אומרים הצפות וגל טל מלאכות הנה פרך עמדת בנתן בפרך אתה עכשיו באטבש זה לך וגל זה אומרים הצפות את הדרשה הזאת כלומר הטל מלאכות כבר רמוזים בעניין של יציאת מצרים האמת היא שיש זכר יציאת מצרים ויש וזכתה כעבד היית במצרים יש שני דברים של זכירה או למשל אנחנו בליל פסח אומרים עבדים היינו לפרעה מצרים וכו' וכו' כתוב שאדם צריך להרגיש כאילו עכשיו יצא ממצרים כאילו היה במצרים, איך אומר הרמב״ם, כמו שפחה שמקבלת עונש ועכשיו יוצאת לחירות, עכשיו יוצאת במצרים. אנחנו אומרים בהגדה, ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו. אתה תשים לב, ועכשיו השם קרב אותך לעבודתו, יתברך בו ויתעלה. כלומר, עכשיו זה כל יום ויום. ואנחנו אומרים את זה בתפילה, בסידור תפילה הרגיל, אנחנו כל יום ויום, כשאומרים את הברכות של קריאת שמע,
וקרבתנו מלכנו לקיים מצוות עשה לזכור מעמד הר סיני. לשמך הגדול לזכור ועשה עמלק, השם גדול. באהבה להודות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו פה להודות לקדוש ברוך הוא. את זה צריכים כל יום ויום, אדם צריך לכוון בזה. זה כתוב בסידור בתור קטנות. אז אמר לי פעם אחד, אחד אוהב הרבה להעיר הערות, אמר, את זה, למה לא עשית באותיות גדולות? אמרתי, אתה רוצה תשובה? בדרך כלל, התשילה באותיות גדולות, הערות זה באותיות קטנות. אבל אם אתה רוצה באותיות גדולות, זה לוקח מקום בנייר, אם אתה מוכן לשלם על מחיר הנייר, אני אגיד למדליס יעזר לך אופיות גדולות נהירות עיניים, שתזכור את הדברים האלה כולם. אז זה להחכה ולהראה ולהבה שמחה כל יום ויום, אדם צריך לזכור את הדברים האלה כולם. אומר רבן ישחי עליו השלום, יש הרבה דברים, הרבה מלאכות שאדם רגיל בהם בחול ולא שם לב. בהתחלה התחיל על בלכת בורר, אדם לא שם לב, זה בסלט גרעין של לימון ששחטה אשתו ולקח את הגרעין ודרק אותו, לא שם לב, כי עברת על איסור בורר, סורת מתוך אוכל בלי מיסים, בלי מחשבה. אז הרב אומר, גם בדין כושר, אומר בעל הבן איש חי, יש מלאכות שאדם רגיל בהן ביום חול, ובכלל המלאכות זה כשירה, הכושר והמתיר, שאדם רגיל בזה בימי החול, והידיים עסקניות הן בדבר הזה תמיד. אדם בשתיים בטלית שלו משחק לפעמים, הוא רואה בקצה לא קשור, קושר, בלי ביסים, עברת על איסור קושר. ולפעמים מתיר, רואה משתבך לו חוט בחוט של הטלית ומתיר אותו. אלא פעם מתיר אסורים, מי מתיר לך לעדות הדבר הזה? האדם לפעמים קושר, לפעמים מתיר, בלי ביסים בדבר הזה, וצריכים מאוד מאוד להיזהר, תמנע דבר אחד. אמנם יש הריף, הרמב״ם, יש הראשי, יש בית יוסף, יש רמה, יש בן איש חי, כל אחד יש לו שיטה אחרת. יש שיטה, אם לקחת קשר, קשרת שני קשרים, וזרקת את זה בים, אתה חייב. זה נקרא קשר שקיימה. מי למדת, יפתח לך, דג יבוא, יפתח לך את זה, לא יפתח לך את זה. קשר שאומר, לא, קשר של ספנים, קשר של גמלים, זה נקרא קשר של קיימה, ולא, לא קשר הדברים האלה כולם. ויש מי שאומר, קשר של קיימה צריך אומן, קשר של איש מקצוע, לא, סתם כל מקשור. בקיצור, בא ונשחק ועשה לנו, אמר ככה, אם אתה קושר שני קשרים, קשר על קשר, זה נקרא קשר קיימה ואומן. אז אחד משני התנאים, אז זה אחרת. ואני תמיד רגיל לומר את זה, אני, יש אנשים עונבים עניבה. בלילה בושים את העניבה, בושים אותה, פותחים אותה, כמו שפותחים את המגילה ככה, ושם את זה על השולחן, ובבוקר בקר וקושר את זה עוד הפעם. אדם כזה, ביום שבת מותר לו לענב עניבה, מותר לו לקשור, מותר לו להתיר. אני למשל, אני אומר על עצמי, אני עונב עניבה 100 שנה. אז עניבה שאני עונב אותה של חודש, אני פותח בזהירות שלא פותח. לרחן שזה קשור לקח לי הרבה זמן. אז בלי אסור לקשור בשבת את העניבה. אבל לא, זה דבר אחר. או למשל, מה שאני אומר על ראש רבי נשחי, היה לו כובע כמו שלנו, אבל לא כמו זה, זה רמאו זה. הוא היה לו כובע כזה, היה לו בד מיוחד וסובב אותו, וסובב אותו, אומר, ואני אומן לעשות את זה יפה ככה, בצורה כזאת,
השאלה אם מותר בשבת או אסור. אמרו לו, כן, תעמוד על יד הרעים ותעשה את זה, אבל לא תיקח כובע של, של פלסטיק ותשים עליו ותעשה את הכובע הזה, זה לא מועיל בדבר הזה כולו. אז יש באמת הדוגמאות של קשר אומן לקשר לא אומן. אז יש קשר חייתי, סליחה, גם חייתי, אבל נגיע, סלולריים. אנחנו רוצים לקשור נעליים, את הסוליה עם העקבים, אז היו תופרים בקשייה. אז היו, הם בלט שירו, הם שיכו את החוד, החוד ילך. היו מוכרחים לקשור בקצה החוד, בכדי שהם שיכו את זה חזק ותפוס חזק. זה קשר אחד, קשר שקיימה. הנה קשר אחד וקשר שקיימה. כמה שזה חמור מאוד הדבר הזה כולו. זה נקרא כעין קשר של, של אומן. אסף פה? הבאת? לא הצלחת למצוא. יש שקית בסקיביטים, שקית גרעינים. אז יש שקיות שלמעלה יש נייר דבק, אז אתה פותח את נייר דבק ואתה אוכל, מה שנשאר לך בשקית אתה סוגר עם נייר דבק על זה, אין דבר, זה עריי. אבל יש שקיות, יש חוט ברזל עטוב בפלסטיק והם קשורים, השקית למעלה קשורה עם חוט ברזל ומסובבים אותו אחד, שתיים, שלוש, זה קשר שקיימה. אסור לך לפתוח את זה בשבת. ואם אכלת, פתחת, אז אסור לך לסגור את זה בשבת. סיבוב אחד אולי מותר, שני סיבובים כבר אסור לך. אז מה יעשה אדם ביום שבת נזכר? יש לפעמים לחם, לחם ברוס. יש איזה מין כמו מהדק בפנים, ויש את הפלסטיק הזה עם חוט ברזל. אז אם אדם פותח את החוט ברזל הזה בשבת נקרא מתיר דאורייתא, אם אדם סוגר את זה דאורייתא. אבל אם אדם נקרע בשבת, בסדר, יטיל לו את הראש, ייקח סכין ויחתוך את הראש של השקית, ואז יכול להוציא את הלחם שלו, יכול להוציא את המסכימים, יכול להוציא את השאר הדברים. והכן מאוד מאוד צריך להיזהר בדבר הזה. אדם נועל נעליים, חוץ מכבוד המקום הזה. אז כשנועל נעליים, אז קושר קשר, ויש קושרים רק עניבה, ויש קושרים שתי עניבות. בסדר. קשר קשר עם עניבה, ושתי עניבות, ועניבה נשמשכה ונהיה לו שני קשרים. עכשיו רוצה לישון בלילה, הוא לא יכול לחלוץ את הנעליים שלו, רוצה ביום, מה יעשה? יש מישהו אומר, תשתן נעליים. זה נעליים, זה קבלה, זה הפשט, זה לא בריא, לא טוב. אבל אתה תחתוך את הנעליים, את הסרופים, תחתוך אותם. ומחר איך אני אלך בכנסת? כמו ספרדת, הוא נעלי בית עם הנעליים האלה, איך אני אלך? אז אומר הרב, לך תחילה צריך עניבה או שתי עניבות, אבל אם נקשר לו, אז מותר לו לפרק את זה ביד אחת. זה נקרא שינון שעת הדחק. אז זה מועיל. אז בזמנם היו לובשים מכנסיים, ובמכנסיים היה רצועה של חבל, שרוך. היו קושרים את המכנסיים והם מסרוך. טוב, למה נעזור את הדור הקודם? נגח הדור שלנו. יש כובע של גשם. הכובע הגשם, אז הוא מורכב עם מחובר עם המעיל, ויש שרוך עובר בפנים. כשיש גשם, אז אני לוקח את הכובע על הראש שלו, וסוגר. תקשור קשר וחצי, לא שניים. אם תקשור שניים, תהיה חנוך כל השבת. אסור לך לפתוח את זה, זמן די אמר. ועוד דבר, לא, עשה את האלה. זה כובע
כאן יש את הסוכים, ומה שהרב אומר, שעשות רק כסף לא שני קשרים, כדי שאפשר להתיר את זה כמו שקשרים נעליים, ושלא אפשר קשר על קשר, ואז יהיה אסור להתיר את ה... כאן שרצים להתיר, תתחילים לזה מסתם. בסדר גמור. עוד דבר, תפתח את זה. עכשיו, אם הילד משך את זה, תק, יצא לה החוצה כל החוט הזה. אז אין לו, עכשיו, אם לא קשר על קשר, הוא לא אוהב חפים קשר. אבל זה רחב מאוד, לא יכול על הרות שלו ילד פה. רוצה לחזיר את זה. אז כאן זה צר. אז אנשים מה עושים בדרך כלל? לוקחים סיכה סגורה, תופסים את זה כאן ומעבירים. אסור בשבת. אז זה, אם היה רחב, אין לך למה. אבל כך כבר אסור בשבת. נזהר בדבר הזה כולו. אז זה כדו עשה לנו טוב בדבר הזה. זה עשה פה קשר שלא יברח. אבל הקשר הזה אסור בשבת עשות אותו. אז זה ביום חול. אני גם מדרקתי בזה. כפה אנשים לא מעניין. אישה לובשת צעיף. אז אם תקשור קשר אחד, לא יתפוס. או שמה את הקשר בעורף. קשר אחד לא יתפוס. אומר מגן אברהם, מותר לקשור שני קשרים, אבל לא להדק חזק, רק שנזהר בדבר הזה. או אישה לובשת צעיף או כובע, רוח יעוף לה, הכובע שלה יעוף לה צעיף. לוקחת סיכה, תוקעת בצעיף שלה, עם השערות שלה, ומוצאת במצד שני. מותר. אבל לתקוע ולהוציא, ולתקוע ולהוציא, אסור פעמיים. אותו דבר, אדם, אין לו כפתור. לוקח סיכה, ושם סיכה. אם הוא תוקע אחד, שתיים, שתי תקיעות בלבד, מותר. תקיעה שלישית אסור. זה כבר נקרא כעין כופר. אומר רבו של רבן ישחי, הוא אומר, מה שקרא אותו בערבית לבוס חפלה, מה שאנחנו קוראים את זה, סיכה סגורה. בסיכה סגורה, הסגירה של הסיכה זה חלק מהקשר. ולכן מותר לך לעשות רק פעמיים ולא יותר. לא בדבר הזה. עוד דבר, מחט מוקצה. מה עושה במחט? תופרים. מה אתה עושה בשבת? אבל אם אדם ביום חול, אם הילד שלו נכנס לקוץ באצבע, אז הוא לוקח את המחט ומוציא לו את הקוץ הזה, אז מותר בשבת במחט הזו להשתמש, ושימוש השלה זה גם להתר וגם למלאכת יותר, גם למלאכת איסור, אז זה מותר. אותו דבר, אדם יש לו מפתח אגוזים, מבגרה. יש למעלה פטיש. הביאו לו אגוז. אומר הרב משנה ברורה, מה, אל תשבור בפטיש. זה נשאר את המבגרה, אתה תוציא את המפתח. החורקים על המשנה ברורה, מה, אני רוצה לשבור בפטיש. למה לא לשבור בפטיש? יש לו אגוז הודו. אגוז הודו, אגוז קשה. וצריכים לשבור אותו עם פטיש, עם מברג, יש לו הרבה עבודות לעבוד בו. אז אם אדם ביום חול, לא רק דו בשבט, אלא במשך השנה, קונה אגוז הודו, לקח פטיש ושובר ביום חול, אז מותר לו בשבת לקחת פטיש ולשבור את הקליפה של אגוז הודו. אבל אם אדם לא, כל השנה כולה לא נוגע באגוז הודו, קונה אגוז הודו מוכן, חזור. אתה עכשיו, מה אתה עושה בפטיש? מה פתאום אתה נגע בפטיש? מה פתאום? היה פעם קופסאות של סדין, קופסאות של אפונה או קופסאות של מלפונים שהיו סגורים ממש, לוקחים סכין ופטיש ופותחים את זה. אז זה בסדר, היום מי עושה ככה? היום יש מכשיר שפותח.
אם אדם יש לו אגוז, אגוז להודו, אגוז רגיל, ולך ביום חול, לוקח פטיש שובר, אז נותן לך בשבת לצטר את הפטיש הזה, כי זה נעשה גם ביתר וגם ב... אבל אם אתה אף פעם לא משמש בו, איך אמרנו דוגמה קיצונית, יש פטיש 5 קילו, מישהו פעם ראה, אדם רוצה לקלף שקד עם פטישי 5 קילו, יתרסק לו השקד ולא יישאר לו כלום. אז הפטיש הזה, אף פעם אתה לא שמרת בו אגוזים. אז אתה לך בשבת, אם אין לך לקחת אותו ולשבור בו יהודים, זה לא שייך בו בדבר הזה כולו. או מה שרצו בהלכה, אדם בנה בניין והביא חול של הבניין. יום שבת, ילד שלו לכלך בבית, לקחת מעט חול ולשפוך על הלכלוך הזה, אסור לו. החול הזה הוא קצה לבניין, אבל בנה בניין, נשאר לו מעט חול, אז זה כבר לא קצה לבניין, אז מותר לקחת את זה ולחצות את זה. יש עדות שבעלינו לשבח, לא רוצה להזכיר שאני נמאס. אז היה אחד, היה הולך למקום כזה, היה לו קופסה של טבק. אז היה לוקח חול, והיה מכסה את הכיחה והניעה. ובשבת, מה עשה? היה לוקח טבק ומכסה. אומר, וזה עלו לו הרבה כסף. אז אמרתי לו, תקח מעט חול בערב שבת, תגיד, אני מקצה את זה בשביל לחסות את הכיחה והניעה. אז אם אתה לוקח את החול מערב שבת, אתה מקצה את זה, זה מועד, זה מותר. זה משל הלבנים, למשל. אז מי ישב על לבנה? רוצה לבנות את הבית שלו מלבנים? לא ישב על זה. כמה לבנות? אז בסערי, יושב על הלבנים, עשו לו פעם משתנה הדבר הזה. אדם, תעמוד, תעמוד, בוא, אתה הכי קרוב אליי, בוא. יש לו כפתורים כאלה. לא בלאישה, אני אומר איש. נפל לכפתור כזה למטה ברצפה בשבת, מה תעשה בכפתור הזה אתה בשבת? תתפור? לא תתפור. אבל תגיד, מה אני אעשה את זה? צריך לאחד כזה בשביל לסגור? לא, אמרו לו, מוקצה. אבל אישה, יש לה מעיל או יש לה סדר, עם כפתורים אדומים, צהובים, זהב, כסף, נחושת, זה אם תפול לאחד, הו-הו, מה תגיד לה? תגיד, מה זה? כהו. אז אומרים לה, את יודעת מה? את לה, נפל לך, נפל לך. אמרת, לא יכולה בשבת לקחת את זה, אבל מה שאתה עשי, קחי את זה לבית שלך, ומשך זה בקבוק קטן, הם אמר לה, ראש קטן, תחסי בזה את הבקבוק הזה. כלומר, תשתמשי בזה לכיסוי. זה עצמו כלי, אתה לא יוצר כלי, אתה אומר מזה לכיסוי. אז גם כן מותר הדבר הזה, אתה יכול לשאול כבר. אדם קנה חבילת עינים קטנה, כמו כף היד, וארוזה עם חוט, שרוך. אז רוצה לאכול, לא, לחתוך את זה, לפרק את זה, מותר. כמו שמותר לקלף אגוז, כך מותר לקלף את החבילת של הטעינים הזאת. אבל אם מדובר על חבילת טעינים קטנה, פעם היו מביאים טעינים כמו חצי השולחן, היה מלא טעינים, זה עגולי דבלה היה, היו חותכים את זה עם מסור, את הדבר הזה. אז היה אחר היום, אז גם זה מותר לפתוח את זה ולפרק את זה. עכשיו בקבוק של יין, בקבוק של סודה, זה נשמע בבקבוק הזה יש. החלק הזה הוא מחובר עם החלק הזה. כשפותחים אותו,
אז אני מפרק אותו. עכשיו, פעם היו אומרים שאסור לך בשבת לפתוח את זה. יותר מזה. בקבוקים של יין יש להם מכסה מפח. היו אומרים בשבת אסור לך לפתוח. למה? הם טוענים שהיו לוקחים טס של פח, פח טס, שמים אותו על הבקבוק, באה מכונה, מכה עליו וסוגרת אותו. זאת אומרת, זה לא היה מכסה, אלא על ידי שקטי עליו הפכת אותו למכסה. אז עכשיו אתה פותח, אתה משתמש במכסה וזה אסור. היום לא ככה. היום הכל מוכן, הדברים האלה מוכנים, גם הפקקים, הברזל הזה, הוא מוכן, המכונה באה רק חטא וסוגרת ומחברת את החלק התחתון עם החלק העליון. ולכן יש מקומות לשרבנים אומרים, טוב, נפתוח את זה בערב שבת. טוב, טוב, ולא... היה תקופה, גם היום יש, לבן. או שמנת, ארבע לבניות, ארבע לבן, מחוברים ביחד. אז אמרתי פעם לאחד הרבנים, בעדה חרדית, אסור זה בשבת. אבל מה זה אסור? אין זה אסור? אתה תעשה כלי. מה זה כלי? ואתה מי אוכל ארבע בבת אחת? שוברים את זה. עד שהבאתי לו, אני אומר, זה חומרה שלך. אומרת, זה לא חומרה שלי, אני אביא לך. ואתה את הרמב״ם. תראו שבשניות, שדבר שזה נקרא תיקון כלי ואסור. אז כתוב, רצו להפרידם בערב שבת. למה רצו? חייבים. אז שלא רצות אותי, אמרו, את הרצוי הזה. רצו להפרידם. אבל בחיוב, להפריד אותם, אם לא, אז יפרח אחד, איך שארבעה יאכל, יאמר לבן שלו, אתה תוכל מצד שני, לאשתו מצד שלישי, לאבד צד רביעי, אין אסור לפרק את הדבר הזה. אותו דבר, אדם יש לו, היום ברוך השם, השכלול הוא נפלא. פעם אדם היה קונה ספר, סידור, למעלה מחובר, לחתוך אותו מלמעלה, לפתוח אותו, היום המכונות עושים את הכל. אבל אם יש לו סידור ומחברים שני דפים, נגיד, צריך פלל, קוד השחר, מה אני אעשה? אסור לך לפתוח אותו. זה נקרא מכה בפטיש. סגירה, אסור לך. אני אומר, ברוך השם, יש הרבה סידורים, אבל זה צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אדם כשקונה סידור, אז דפדף, דפדף, ככה, דפדף, יראה שלא מחובר למעלה, אם מחובר, יחתוך. לפעמים, וזה קורה הרבה היום גם כן, אדם קונה סידור או קונה ספר, באמצע הרי דפים ריקים, דף ריק. הדפוס תפיס, אבל... אז אם הוא, כשקונה ספר חדש, יעביר ככה, יראה הכל בסדר, בסדר. אם לא, אחרי שבוע יבוא למוכר ואומר, אדוני, חסר דפים, לבן, ומי המשכנת ממני? מה אתה מדבר? מה אתה רוצה ממני? לך, מיד, כן. יש כתוב, היה בלוד, היה תגרים. תגרי לוד היו. אז אם היה קונה איזה חפץ, אז היה נותנים לו זמן ללכת ללוד ולחזור, ואז מחזיר את החפץ. זאת אומרת, לא, התגר של לוד ממש זה לא מחיר שלו. אבל אם עבר זמן, עבר יום, הוא היה גמר הפסדת. עברת, מה אתה מחדד, אין לך את הדבר הזה כולו. שרוך נעליים. היום, ברוך השם, השרוכים מוכנים. קוראים שרוך מוכן לנעליים. פעם היו קוראים חוט, היו קוראים חוט מסיס. היו גוזרים אותו לשרוך הנעליים, צובעים אותו אדום, שחור, לפי הנעל. שרוך כזה אסור להכניס לתוך הנעל ביום שבת. אז השרוכים של היום הם מיועדים לנעל, אתה לא מתקן לא את החוט ולא את הזה, לכן מותר. אנחנו לומדים בכנסת צופיות. בשיבה, בגלות, נתן מעיר העתיקה, אנחנו לומדים בכנסת צופיות. ושם יש כמה, בצופים יש כמה בתי כנסיות.
הקרים שם היו קשים, קשים. אדם נשאר כמעט הגב שלו לנחה, כואב. טוב, יום אחד שמתנו בקרים האלה, נפרם הקרית, מה ראינו? חוצה חצי מעיל, רבע מעיל, מכנסיים, נכנסו בפנים, שם בפנים, וקצרו את זה. אז זה בסדר. אז אם עדיין יש לו דבר כזה, אז מותר. אבל אני רואה שהקר הזה חלש, לקחת מכנסיים להכניס ולקשור, אתה יוצר כלי, וזה אסור לך. היום זה הכל בפלסטיק, ספוג, אז הספוג נמצא. אז אם הספוג הזה הקריב בלי כיסוי, תעשה לה כיסוי. אבל אם הספוג הזה חסר, ואתה רוצה לחבר ספוג על זה, זה אסור. אותו דבר, אדם רוצה לקחת צימר גפן, לנקות עיניים ולנקות משהו. לקחת חבילת צימר גפן, לתלוש, כמו שאני אומר בלשוני, לתלוש ממנה, אסור לך לתלוש. אתה בערב שבת תתלוש כמה חלקים מהצימר גפן הזה, אבל אם בטוב הילד שלך נפה ואתה צריך את זה, אין לך אמת, בשינוי. או למשל, יש היום פלסטר שעליו מודבק עין נייר עם שמן. אפשר להוציא את הנייר ופלסטר נדבק על גוף האדם. הפלסטר הזה זה חיבור ערי. מי רוצה להישאר הרבה זמן? אני רוצה הרבה זמן. וגם זה לא נתפס הרבה זמן, אז אין לכם, אם יש לו פסע על לבגון שלו, מותר לו, אבל אסור למרוח משחה. כאב לו, ייקח שופרת, ילחץ על השופרת, יצא משחה על הפסע. לא ימרח את זה על הפסע, ישים על זה אחר כך, פלסטר זה מותר. או בערב שבת, ייקח פלסטר, ישים עליו את המשחה, וישים בהקפאה, ויום שבת ישתמש בדבר הזה כולו. יש בתי כנסיות, לא, לא פני בתי כנסת, הנה, פה. הספר הזה, יש כאן אדום, שחור. זה לא נעשה ליופי, ככה סתם, אין פה ציורים. אבל יש בתי כנסיות, פחדים שיקחו להם את הספרים, חותמים את כנסת, מוסאיו, חותמים על זה את החתימה. או עושים ציור, עץ, פרח או כוס קידוש. אז יש מישהו אומר, מה אתה פותח את זה? אסור לך. בשבת צריך לתוח. אתה שובר אותיות, אתה בונה אותיות. אומר כלכלת שבת, בתפארת ישראל, אמר זה ערה לפתוח ולסגור. טוב להיזהר, אבל מותר לפתוח ולסגור. בפרט לצורך לימוד מותר הדבר הזה כולו. אבל לכתחילה, יש לדבר שלא יצימו חותמות על הצורים האלה כולם. אני תמיד רגיל לספר, היה עליו השלום, הרב רבי חיים נאי, היה בא ועומד לרשות בכנסת מוסיוף. אז יום אחד היה מול אברהם, היה שמש, שאל אותו, אתה מה עובד? מה עבודה שלך? מה יגיד לו, אני רב, אני חיים נאי, אני קורא ספרים. אמרו, זה יופי. במוסף הרבה קוראים, למחר הביא לו חבילת הספרים, אמרו, תקרוך לי. תקרוך לי. לקח, אמר לו, קורא ספרים. לקח, התחיל לקרוך לו. אז אני כבר מספר עליו, היה בבוחרים, בעלייה, מכנסת שש שנים בדוד, העלייה לבוחרים, תעלייה, היה שם אחד יהודי מוכר פחם. של ערב שבת, אז בזמנו לא היה, היה מוכר פחם. אז יום אחד בא בית הרבי חיים נאי ואמרה לו, אשתו חסר לי פחם, לך תקנה. הולך לחנות, סגור. איפה הוא הלך לבית שלו? הוא רוצה פחם. הלך לבית שלו, אומר לאשתו, איפה הוא הלך? הלך למקווה. הלך למקווה, עושה פחם. אז מה לא ראיתי שאיפה הוא? אמרו, הלך. איפה הלך? מוסיף. עכשיו מקורש ירשילים עכשיו. הוא תאריך את פחם.
ונכנס אחד בבית לבן, לידם שלו נקיות, כל השבוע. אמר, שחורה אני ונבא, שחורה כל השבוע ונבא ביום שבת. הפסוק, שחורה אני ונבא, שחורה אני ונבא, שרה וזה. זה נכון. טוב לאדם להכין בגדים מיוחדים לשבת. דעת בן ישחק, גם גופיה צריכה להיות מיוחדת לשבת. אבל זה קשה. אני אומר על עצמי, הגופיה שלי היא עד למעלה. יום שבת אני לוקח גופיה עם שלבורים. אז עם השלבורים אני לא צריך, בשבת אני לא מניח תפילין. בחול אני לא יכול, עם שלבורים כי אני צריך, אז גופיה הזאת, אז הנה זה, גם בגדים פנימיים לשבת, אבל הדין לא, העיקר בגדים חיצוניים לשבת. יש אדם יש לו חולצה לכבוד שבת, לבש אותה במוצאי שבת נקייה, תלה אותה בארון. האם שבת צבעה מותר לו ללבוש אותה לכבוד שבת, או חייב לכבס? מה שעזרתי כן, שמכבסים, בשביל שילבוש נקי, או לכבס ככה, לכבס את הגוף של האדם. ההלכה היא עקר שיהיה נקי, זה העיקר. אז כבוד שבת זה גם כסות נקייה, מפה נקייה, בגדים נקיים, הכל תיכות נקי. ביום כיפור כתוב כבדיהו, ומה כבדיהו? בכסות נקייה. על השולחן, בבית תהיה מפה לבנה, מפה נקייה. יש עדות, בעיקר מיוצאי אשכנז, כלומר גרמניה, שבליל כיפור השולחן ערוך, יש ספרים, ועל זה מפה. בא הבעל יושב, אומר שלום עליכם, אומר, נו, איפה כוס קידוש? הוא אומר, אין, טוב, נעשה קידוש על לחם. מוציא את הכיסוי, מה, ספרים? מה, כיפור היום, אסור לאכול. לעשה את זה בשביל, לעורר העניין של יום, של יום, של יום הכיפורים. ברוך השם, איתנו בדלתות שלנו, בחיי חיה. אבל יש בתי כנסיות שכותבים על הדרתו של האחר עשרת הדברות. אז אם כותבים, לא תגנום צד אחד, צד שני, לא תרצח, לא אכפת לי. אבל אם כותבים, לא תג, והנוב בשני, אתה פותח, קורע, סוגר את המחבר, צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה, אבל אם הזמין את האדם, לפתוח את האחר, אין דבר מותר לפתוח. אבל חתחילה, צריכים לזהר שלא יהיה הדבר הזה כולו. שומר שבת. אם אדם שומר שבת, מחללו, מחול לו. אדם צריך לדעת, יום שבת קודש, זה שבת, זה דבר משהו מיוחד. זה מתנה. לך אמור לישראל, נתת לכם מתנה מיוחדת. מתנה ששמה שבת. זה מתנה חשובה. ואדם צריך לנצל את המתנה הזאת למי שנתנה. מנוחה של מה שאתה רוצה בה. לא מנוחה שאתה רוצה. אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, המנוחה הזאת שאתה רוצה בה. הקדוש ברוך הוא רוצה את המנוחה שישן בשבת, אין דבר. שלם בשבת תענוג, אין דבר. אבל גם תלמד תורה. המנוחה היא גם לימוד תורה. איך כתוב על יששכר חמור גרם, רובץ בן משפטי, וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כנעפת לחמו לסבול. הוא אומר מנוחה כי טוב. מה יציג לחמו לסבול? וירא מנוחה כי טוב, המנוחה היא זה לימוד התורה. אדם שישב ללמוד תורה, זהו, לסבור עוד של התורה, זה עניין של המנוחה. אנחנו מצפים ביום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים, שיהיה בעגלה בזמן קריב בבעת הגואל, במהרה בימינו, אמן.